Oh my god, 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 oh my god. What what? אבל לא אחד. שתיים. למה שתיים חברים שלנו? הולך להיות פה פתיחת קופסה על האוזניות המדהימות האלה, המטורפות האלה, עם דגם חדש מטורף. ואיפה שלא ראיתי, זה האוזניות שהרבה הרבה מדברים עליהם. אבל למה יש לי שתיים? למה, למה, למה? ניחוש פראי חבר'ה, אגרלה. רעידת אדמה, רעידת אדמה. אז חבר'ה, אני הולכת לארגן, לפתוח, להראות, להסביר. שלום לכולם, זה מייקי אמטי, ואני כל כך מתרגשת, כי זה עוד לא יצא לי לעשות דבר כזה אף פעם בערוץ שלי, משתי סיבות. אני הולכת להסביר פה המון דברים, זה חשוב, תקשיבו כמו שצריך, וזה יחסוך לכם המון המון שאלות. קודם כל, המון המון תודה על זה שקיבלתי את שתי האוזניות האלה, שזה אוזניות חדשות, מיוחדות, הדגם החדיש ביותר, עם טכנולוגיה חדשה מאוד, ולמה האוזניות האלה ברמה כל כך גבוהה. עכשיו, לא רק שהרמה שלהם גבוהה, המחיר שלהם הוא סביר מאוד לעולם האוזניות. אני ראיתי אוזניות ב-400, 500 ויותר. יש פה אוזניות ששוות אולי 500 שקל, אבל בעצם לצרכן פחות או יותר הם עולים 200 שקלים, מינוס פלוס, תלוי איפה אתם קונים. כמובן, אני אשים לינק למטה אם תוכלו לקנות את זה במחיר הטוב ביותר. אבל לפני זה, יכול להיות שאחד ממכם הולך לזכות בדבר הזה, המדהים הזה, שאני עכשיו אפתח אותו ככה, ככה. וואי, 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 וואי. וואו! כמובן, אתם תקבלו את הסגור. אני רק ככה. אחד הולכת להדגים לכם, להסביר לכם למה האוזניות האלה מיוחדות, מה יש בהם, למה הטכנולוגיה שלהם כל כך, כל כך מתקדמת. וכמובן, כמובן שלא יבלבל אתכם חברים שלי, נכון שרשום פה אקסבוקס, אבל יש את אותו גרסה ניטרלית ואותו גרסה שרשום פה פלייסטיישן, רק שתדעו שקיים דבר כזה, שבעצם זה אותו דבר, זה מתאים לכל המכשירים, לשלטים שלכם, שגם אני אסביר על זה, כי יש פה שלט חדש שיש לו חור, ויש פה שלט ישן שאין לו חור. אז כמובן צריך את האדפטר. אני פשוט במקום האדפטר, שהיה קשה למצוא את זה, וגם הבנתי שהוא קצת יקר, או אני לא יודעת, אפשר מחול, קניתי פשוט שלט חדש, גם ככה הייתי צריכה עוד שלט. אז ככה, כל הפרטים, כל הפרטים של ההגרלה, של הדבר המדהים. אוקיי, אז כל מה שקשור להגרלה ואיך וכמה וכולי, זה הולך להיות מאוד מאוד פשוט. אני גם אסביר את זה עוד פעם בסוף. בעיקרון יש לי שתי ערוצים, אוקיי, הראשי ומייקי בעולם הגיימינג. תלכו לערוץ של מייקי בעולם הגיימינג, תירשמו לערוץ, תתמכו, תכירו אותו, כמובן תעשו לייק, תרשמו לי כמה מילים, אוקיי, מה אתם אוהבים, איזה משחקים הייתם רוצים שאני אראה, מה אתם חושבים על האוזניות, משהו כיפי ונחמד, לא יותר מפעמיים, לא יותר מפעמיים. הווידאו הזה יהיה גם בערוץ הראשי שלי וגם בערוץ של הגיימינג, אבל שימו לב, אני אגיד את זה שוב, אוקיי? רק מי שעושה, כמובן מתחבר לערוץ החדש, נרשם, עושה לייק, רושם כמה מילים, משתתף בהגרלה. כמובן, אם אתם חדשים גם בערוץ הזה, אז גם תתמכו פה בכיף גדול. שוב, אני אסביר את אותו דברים בסוף. עכשיו בואו נתחיל עם הפתיחה קופסה של האוזניות עם כל ההסברים. אוקיי, אנחנו הולכים לפתוח את הדבר הזה, וכמו שאמרתי, הדבר הזה מתאים לכל המכשירים, פלאפון, טאבלט, מחשב, לרמקולים, לסוני, לפלייסטיישן, לאקסבוקס כמובן. אני אוהבת את האקסבוקס, אז בגלל זה אני אוהבת שגם רשום אקסבוקס. זהו, פשוט אנחנו הולכים לפתוח את הדבר המדהים הזה. I'm so excited. אוקיי. עכשיו באמת, אני הולכת להסביר לעומק הכי הכי שאני יכולה על האוזניות. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו אחד.
אני גיימרית מתחילה יחסית. בעבר שהייתי צעירה יותר היה לי פלייסטיישן וסגה ומלא מכשירים, לצערי מכרתי אותם, טעות חיי, אבל אני לא מומחית באוזניות, לא היה לי 80 אלף אוזניות, אבל ממה שקראתי ושאני קונה משהו או משיגה משהו או מראה לכם, זה המון המון מחקר לפני שאני עושה. ובאמת בגיימינג, בפסטיבל שהייתי, כל כך היה שם המון אוזניות, ניסיתי המון אוזניות, משהו בדגם הזה דיבר אליי ולא סתם. אתם עוד שנייה תבינו. אופה, אלה מחוברות, בסדר, אפשר לפרק, כי יש כאלה חבילות שמגיעים שאתם מחברים. אוקיי, נוריד את זה רגע. אוי, הם פשוט סקסיות. אוקיי, חבר'ה, אני עושה את הוידאו הזה, את הקטע ההסבר שוב. אני כל כך התרגשתי באותו יום, שלפעמים שמתרגשים ומקבלים משהו חדש, יכולים קצת להתבלבל ולשכוח כמה דברים קטנים. אז היה חשוב לי לעשות את זה שוב כמו שצריך, ברוגע, ולהסביר שוב על האוזניות. בעצם המשך. אוקיי, אז ככה, יש לנו, הבאתי קודם כל שוב את השלט, הבאתי פלאפון ואת הטאבלט, שאתם תראו שזה נכנס לכל דבר, וגם את הרמקול, שגם יכול להיכנס לרמקול או למחשב שלכם, שזה בעצם רגיל לחלוטין. עכשיו, זה אוזניות, אוקיי? שוב, יש עוד דגם שהוא 500, שהוא מדהים לא פחות, שהם מאוד מאוד דומים. עכשיו, מה הרעיון באוזניות האלה? שכל החלקים בעצם, מתפרקים. עכשיו, ולא רק שהחלקים מתפרקים, נגיד חלילה קרה משהו, אתם לא חייבים לקנות את כל הסט, קונים רק את החלקים האלה. זה הרעיון שלהם. כאן זה האוזנייה. שבמקרה הזה היא לא עולה ויורדת, אפשר לשלוף אותה, אוקיי? אפשר לשלוף אותה, ומה שאתם רואים היא נורא גמישה, אתם יכולים לסדר אותה איך שנוח לכם, שזה מאוד מאוד נוח. לוקחים פה, יש את החור, ושמים, רגע, שמתי, כן, זהו. עכשיו, מה שזה עושה, המון פעמים באוזניות, החלק הזה שאתם מדברים נורא רחוק, מרגיש רחוק, וזה אתם יכולים ממש לקרב לפה שלכם באיזה צורה שאתם רוצים, מאוד מאוד נוח. לא רוצים, אתם יכולים להוציא, או יש לנו פה לאט לאט אני אגיע לאכול, שאני לא אשכח שום דבר. יש לנו פה את החלק הזה שזה משתיק, אוקיי? משתיק, אתם רואים יש פה סימן משתיק, שלא, אני לא רוצה שישמעו אותי עכשיו, אוקיי? והחלק שמגניב מאוד שאהבתי, ווליום. לשמוע חזק יותר, למרות שאתם יכולים להגביה את הטלוויזיה, את המוזיקה, אבל יש לכם עוד ווליום על הווליום, גם פה, אם אתם רוצים לשמוע יותר טוב. אז זה דבר מאוד מאוד טוב. ואם לא רציתם, אתם יכולים להוציא את האוזניה, רק תשמרו עליה. עכשיו, יש לנו פה קרית מאוד מאוד נוחה שגם יכולה לצאת. עכשיו לסוג, למשל לסוג השני, 500, יש חלק כזה שאפשר, שמים מפה, שאפשר לתת עוד תמיכה לראש. עכשיו, מה שמגניב פה, כמובן אתם רואים פה יש את הסמל הירוק, יש את הסמל הירוק, ואם קונים כזה במקרה של הפלייסטיישן, אז לפעמים יש את הסמל הכחול, אבל שוב, זה לא במיוחד. זה סתם דגם ככה ודגם ככה, עשו את זה לקטע, כי יש כאלה אוהבים. עכשיו, יש פה קרית מאוד מאוד נוחה שיכולים לפרק אותה, אוקיי? ואם מתלכלכים, מזיעים, אז אפשר לנקות. עכשיו, מה עוד מיוחד באוזניות האלה? טרם, אחת, שתיים. אנחנו עוד מעט נדבר על זה בנפרד רגע. ויש לנו את שני האוזניות עצמם. קודם כל שיש פה שמיעה מדהימה, אי אפשר להראות, להשמיע לכם
כמה מדהים שומעים נקי, וגם אין רעשים מבחוץ. זה כל כך נקי, אתם נכנסים לעולם של הגיימינג, למוזיקה, ומה שעוד מיוחד בזה, אני רגע גם יוציא את את זה כרגע שלא יפריע לנו, מה שעוד מיוחד מזה, שימו לב קודם כל לגובה, אוקיי? יש פה גובה, עכשיו ולא סתם, לגובה, שימו לב, איך אנחנו אוהבים סקוויצ'י? זה ממש החומר של הסקוויצ'י, כמעט, זה עשוי מבד כל כך נעים על האוזן, אחד הדברים שאנשים, שמתי אוזניות של חברים ושל כל מיני אוזניות מגושמות גדולות, ומאוד לא נוח על האוזן, מזיעים, נדבק, כבד, זה כל כך נעים, אתם לא תרגישו כמעט שהאוזניה עליכם, זה כל כך סקוויצ'י כזה ונעים, יש לזה גובה, והן קלות, אנחנו עוד מעט נדבר על המשקל שהוא קריטי מאוד, במיוחד שאתם משחקים הרבה זמן עם זה על הראש. עכשיו, מה שאני יודעת שיש פה סיראונד מאוד מתוחכם, מאוד מתקדם, אוקיי? ואם אתם שניים ובא לכם לשמוע ככה, חבר וביחד לשמוע מוזיקה, אתם יכולים להפריד, אוקיי? להפריד את זה. ורגע שאני לא שכחתי משהו, כן, גם כרשום את הסמל כמובן, העיצוב מאוד מאוד יפה. עכשיו, יש לנו את זה, שהשילדה נקרא לזה, השילדה של הדגמים האלה, יש כמה כאלה סוגים, ואני לא יודעת אם, שוב, אני לא יודעת אם יש בארץ, אבל השילדות האלה, יש להם עיצובים, הבנתי שאפשר להחליף ולפרק, מי שיש להם למשל את ה-500 יכול לפרק, להחליף, להרכיב את זה, יש איזה משחק שאפשר לעשות עם השילדה, שוב, השילדה לא שוקלת כלום, אוקיי? את זה אפשר לפרק, אוקיי? לפרק מפה, עכשיו אני פחות צריך את זה, עכשיו עוד דבר, מה קטע? עכשיו זה נפל, זרקתי את זה, ילדים עשו בלגן, התעצבנתי על איזה משחק, חבר'ה, מה שקורה פה זה גמיש מאוד. לא, אני איך לזרוק את זה, אבל לא יקרה לזה כלום. לא יקרה לזה כלום, אוקיי? גמיש מאוד, וזה הקטע שלו. לא ישבר לכם כל כך מהר. זה יכולים, בגלל האופציה שלא הכל מחובר, זה מאוד מאוד נעים וקל. עכשיו, רגע. שאני אתבלבל, אנחנו רגע נחזיר, ועוד דבר מאוד חשוב, אז אמרנו שיש לזה צבועים, אמרנו שהוא גמיש וקל ולא נשבר, אפשר לפרק ולהוציא את האזור הזה שלפעמים מזיעים ורוצים לנקות, לשטוף את זה, ושוב, יש לזה עוד אופציות שאפשר לקנות בנפרד ולהתקין, יש לנו פה 1, 2, 3, בעצם השלישייה האלה מתאימה לראש שלכם, אתם מתאימים לאיזה גודל, אם זה גדול, יש לכם ראש קטן, ארוך, לא משנה, יש לכם אופציה לשנות, אני שמה באמצע, בשבילי נראה לי זה סבבה, אוקיי? שמה באמצע, רגע, שמתי את זה, שלא שמתי את זה הפוך, לא, נראה לי זה בסדר, באמצע כאן, איפה האוזנייה ברכה לי, התבלבלתי, לא, התבלבלתי, רק שנייה, זה פה, כן, אופסי דופסי, זה פה, כן, בדרך כלל האוזנייה היא בצד שמאל, וזה פה, והחלק הזה הוא מאחורה, אוקיי, ככה. זה האוזנייה, אנחנו נרכיב. מעולה. עכשיו, אז אמרנו שהאוזנייה מאוד מאוד גמישה, קריות מאוד רכות, אני רוצה לראות שלא שכחתי כלום, על החלק הזה גמיש. מה עוד רציתי? שוב, יש לנו פה את הקול משתיק. אוקיי, עכשיו אני רוצה להראות לכם, להראות לכם שזה נכנס לכל דבר, יש לנו את האקסבוקס, אוקיי? מעולה, לפעמים באקסבוקס צריך אולי להגדיר משהו, אבל בדרך כלל זה אוטומטי, יש לנו טאבלט, אוקיי? טאבלט, עזבו את העיצוב שעשיתי לה, אני צריכה לקנות חדש, אוקיי? טאבלט, בצד, נכנס, מעולה, באמת שומעים מקסים, ויש לנו רמקול, אוקיי?
לטלפון עשיתי, בוא נעשה שוב לא תמכר, כי אני יודעת שזה הכי הכי חשוב לטלפון, נראה לי עוד לא עשיתי. טראם, ושומעים מיוזיק. חופשי, חופשי, חופשי. אני לא יכולה להשמיע מוזיקה שלא יהיה בעיות עם יוטיוב. אז רק שנייה. סליחה, שוב סקאי, קרו דברים. כן. עכשיו, אחד הדברים שאני שמה את זה באוזניים, אוקיי? שאני שמה את זה באוזניים. קודם כל, לא משנה מה תעשו, תרוצו, תשחקו, תזיזו את הראש. חבר'ה, זה יושב טוב, זה מתאחד לכם עם הראש כמו כפפה ליד, אוקיי? מאוד מאוד נוח. אתם לא, מה שמיוחד בזה, אין בזה כמעט משקל. זה כל, נעים על הראש. היה קטע ששמתי את האוזניות האלה, התעסקתי עם משהו, שכחתי שזה עליי. שכחתי שזה עליי. זה פשוט קל על, על הראש. בתור אחת שגם הרבה ראיתי אוזניות וניסיתי פה ושם בחנויות, באמת זה מה שנדלקתי. ששמתי אותם, הן נעימות באוזן, אני לא מרגישה לחץ על האוזניים, מציק, יש לי עגילים, אני לא מרגישה שזה מציק לי, אוקיי? ממש רך, זה כמו אפילו צמר גפן על הראש. אין איזה משקל, אין איזה כובד, אפשר לשחק עם זה שעות, להקשיב לזה שעות, אתם עוד מסוגלים להירדם עם האוזניות, מרוב שזה קל. פשוט כיף, פשוט כיף גדול. באמת שזה, אני חושבת, אחד הדברים ששמעתי של גיימרים שמשחקים שעות, שהאוזניות שיש להם המון פעמים כבדות, אוקיי? כבדות. מה שפה עשו זה באמת כאילו הוציאו את הכובד, הוציאו את רוב החומרים, שמו חומר פשוט ויצרו אוזניות מושלמות. ובאמת, לאן שאני לא הולכת, אנשים, או הייתי בחנויות, אנשים אומרים, חוטפים אותם, כמו מרגרינה. זהו, אני באמת, אין לי איזה זכויות מיוחדות לאוזניות, אני פשוט שאני אוהבת משהו, אני מתלהבת ואני ככה באמת רוצה שתאהבו את זה, ובאמת שלי היה דילמה מה לקנות ואיזה אוזניות ולא הבנתי בזה כלום, הסתובבתי, פשוט מדעתי על הראש, לא יותר מזה, לא היה לי שום ידע על סאונדים, שמעתי יפה, שמעתי נקי, ופשוט איך ששמתי אותה אמרתי אני חייבת את הסוג הזה. גם ה-500 דרך אגב מאוד דומה, מדהים, יש לי גם וגם, באמת מדהים. עכשיו, מה שיש לזה גם מיוחד, מסנן רעשים, אוקיי? מסנן רעשים, באמת שאם אתם משחקים או יש רעשים מבחוץ, או כמו הכלב שלי סייקו, סתם סקאי, עושה רעש, או החתול שלי מיילל, או כל מיני רעשים קטנים, זה מסנן את הרעשים שלא יפריע לכם אם אתם מקליטים או מדברים או משחקים וכולי, או בצ'אט או מה שזה לא יהיה. באמת נקי ונעים. זהו חברים, זה מה שקשור לאוזניות. אני מקווה שלא שכחתי שום דבר מהתרגשויות. אני כבר שמתי פה עמדה. אוקיי, זהו, סידרתי את זה יפה. החבילה הזאת שלכם, ארוזה, יפה, שמורה, ואני רוצה להודות המון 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 תודה על האוזניות ששלחו לי, גם אחד באמת באמת, אחד אליכם ואחד לעשות על זה פתיחת קופסה, זה לא מובן מאליו בכלל. המון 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 תודה. ככה, מה צריך לעשות? בגלל שיש לי שני ערוצים, זה קצת מבלבל. הערוץ הראשי שלי, אם אתם לא נרשמתם אז בלי כל קשר תירשמו, והערוץ החדש שלי, מייקי בעולם הגיימינג, אני אנסה לשים גם לינק לזה, אוקיי? באמת בחיתולים, אבל כבר יש שם משחקים, יש דברים ויש עוד הפתעות שהולכים להיות. מה שחשוב לי, כמובן שחשוב לי שתירשמו לשני הערוצים, ברור לי, כן? אם אתם חדשים. אבל מה שחשוב בשביל ההגרלה זה ללכת לערוץ החדש, להירשם, לעשות לייק לסרטון הזה, גם לסרטון, לא משנה באיזה ערוץ, לא משנה באיזה ערוץ, אוקיי? לרשום לי כמה מילים, איזה משחקים אתם אוהבים, מה אתם חושבים, מה אתם רוצים לראות, מה הציפיות, או סתם היי מה נשמע, או איזה יופי, אתם יודעים, משהו נחמד, אוקיי? מאוד מאוד חשוב לרשום, לא יותר, אתם יודעים מה, מפעמיים.
כי יש כאלה רשמים לי 4-5, ובהגרלה זה יכול לתת לכם סיכוי יותר טוב. מי שיעשה את זה יותר מדי, יהיה פסול, גם אם הוא יצא. לא יותר מפעמיים, אפשר לרשום בסרטון בערוץ הזה, אפשר לרשום בערוץ השני. אבל מאוד מאוד חשוב להירשם לערוץ מייקי בעולם הגיימינג, וגם תתמכו, למה לא, למה לא. ותדעו שהערוץ הזה קיים, כי נראה לי שהרבה שוכחים שהוא קיים. אז תתמכו, זה מאוד חשוב לי, ואם אתם רוצים לראות עוד דברים כאלה כיפים, באמת, אם אני יכולה להביא לכם משהו, אני עושה את זה. כי אני יודעת איך זה כיף, אני יודעת לפעמים, גם אני בצד השני לפעמים, ואני יודעת כמה כיף ורוצים לזכות. זהו חבר'ה, אז כמו שאומרים, לעשות לייקים לשני ערוצים, להתחבר לשני ערוצים, ואל תשכחו את הפעמון, כי בזמן האחרון יש בעיות ביוטיוב. אז ביי ביי ממני מייקי אמ-טי, שיהיה לכם...